דניאל אלפסי מתמודד למועצת תלמידים כיתה ד'1, בית ספר ארץ מולדת. קצת על עצמי, אני דניאל אלפסי ויהיה בן 10 בעוד כמה חודשים. אני אח הבכור לתהל שלומדת בכיתה בית ספרנו, ולאמרי שלומד בגן עין גב. אני אוהב לשחק עם חברים, לבנות דברים ולעזור לכל מי שזקוק לעזרה. מצע הבחירות שלי: אני מתאים לייצג את הכיתה ומבטיח לקדם נושאים רבים כמו בית הספר ארץ מולדת, נגד אלימות מילולית ופיזית. לכל ילד וילדה יהיה עם מי לשחק בהפסקה. אדאג לניקוי וריח נעים בשירותים, ניגון שירים ומוזיקה בהפסקות, תחרות מחזור בקבוקים כיתתית ושחייה בסרט ופופקורן פעם בחודש, שיעורים בחצר בימים בהירים, מצטיין ומצטיינת שבועי בכל כיתה, יותר הפסקות פעילות לכיתה, משחקים, קופסה, ביסקוויטים ושתייה חמה בימים החורף הקרים, מים קרים בקולר בכל שעות היום, סיוט ספורט קבוע להפסקות לכל כיתה, תלמיד או תלמידה, חונך או חונכת לכל ילד שזקוק לעזרה, והכי חשוב, הכל ייעשה בשיתוף פעולה מלא ובהקשבה לצרכים שלכם, כי רק ביחד ננצח. כדאי לכם לבחור בי, כי כשדניאל אלפסי למועצה, הדרך בטוחה. תודה רבה על ההקשבה, דניאל. Created using Powtoon.